שלום, שמי אמרית קאליק. הגעתי במיוחד מגרמניה, בעקבות הספרים שלי שאני מציגה כרגע בארץ, ואתם לא תאמינו מה החותנת שלי אמרה לי ביום הולדת שלי. אוקיי, הכי מטורף זו אני. לא עושה אותי, כי כרגע ממש התעסקתי, דיברתי עם המון אנשים, ופתאום אני באמת מבינה כמה מטורף החיים שלי. זאת אומרת, מההתחלה, זאת אומרת, פשוט לעזוב את הכל, לטוס לאמריקה, להכיר אנשים, לראות, לרצות, ופתאום להכיר את בעלי באמריקה, להגיע לגרמניה, להתחיל חיים חדשים, פשוט מאפס, לקחת פשוט לעזוב את הכל ולהתחיל מחדש, והנה, הגיע הסיפור, כן? התחיל הסיפור. שינקן, זאת חמותי. זה דבר, אני תיארתי אותה כשינקן, כי זה דבר לא קשר, גדול, חזק, דומיננטי. ואת השינקן, פלפל, אולי משהו חצי התימני שבי. זה פשוט להראות את ההבדלים, את ההבדלי תרבויות, את ההבדלים של בין גרמניה לישראל, בין חותנת לכלה, בין דבר לא קשר, נוצרי, לדבר יהודי פתוח, דבר סגור, גדול, פתוח, מוטרף, כן? זה מתחיל בדבר ממש בננה, כן? אני קוראת לזה ככה. היא נכנסת אליי הביתה, זה אצלנו קרנבלים כרגע בגרמניה. קניתי לבנות, תחפושות מהממות, כל אחת ביקשה איזושהי משהו. היא מגיעה בצורה ספונטנית, אומרת לי, מה זה הדבר הזה? אני אומרת לה, כאילו, מה זאת אומרת? תחפושות, למה קנית? למה אמרת? למה, מי אמר לך לקנות? אני אומרת, סליחה? זאת אומרת, אלו הבנות שלי. היי ישר, לא, מה פתאום הם לא שוט? בסוף חזרה הביתה, לקחה את התחפושות כביכול שהם השתמשו או לפשו אצלה בבית, והחליטה, הם לפשות את זה. מה אתה הולך לעזור? אתה אומר, זה הזוי או לא הזוי? או שדבר הכי מגניב, שבוע שעבר חזרנו עם חופשת סקי, והיא מנצלת את זה תמיד, זה משהו אצלה, אני לא יודעת אם זה יקי, גרמני, אין לי מושג, כן? היא מנצלת שאנחנו לא בבית, היא בבית. בקיצור, חזרנו הפעם הזה מסוף שבוע מוקדם. תפסתי אותה על חם, בבית שלי, עם ארגז כביסה, כן? בלי צחוק. עולה, יורדת לי מלמעלה, אני אומרת כאילו, היי. לא הדבר היחיד שרציתי לראות, תאמין לי, מנסיעה עכשיו, כאילו, עייפות של סוף שבוע. אז אין, זה דברים כאלה קטנים, אבל אתה אומר כאילו, וואו, היא נכנסת לבריד האישה הזאת. אבל זה עוד יחסים, זה עוד מאוד נושא, זה עוד בסדר. בוא נגיד, זה דברים קטנים, אבל זה מה שמטורף בעצם, איך אני מסכימה לזה. הרבה אנשים אומרים כאילו, למה את לא מעיפה אותה מהבית? זה דבר כאילו, אוקיי, היא חמותי, היא אמא של בעלי, היא הסבתא לבנות שלי. אבל אלוהים, צריכים להשלים עם זה ופשוט לתת קצת גבולות, אבל שאי אפשר לשנות. לא משנים. אוקיי, הוויכוח הכי גדול שניסתה ממש להתערב, זאת אומרת, בחינוך, ביני לבין הבנות. כשהיא באה פתאום לקחה, תפסתי אותה עם לוקחת ספרים של בעברית, מהבנות שלי. היא אמרת לי, לא, היא לא לקחה. מצאתי את זה בבית שלה. עזוב, עזוב. באה עכשיו, את יודע, אנחנו יוצאים הרבה לטיולים, אז היא מנצלת את זה איכשהו. ואז שראיתי וגיליתי את זה, אז אמרתי לה כאילו, מה את חושבת? מה את חושבת שאני סתומה? Was denkst du eigentlich, dass ich so doof bin, oder was? Denn die so, היא אומרת כאילו, לא, מה פתאום לא לקחתי, הבנות לקחו, הם רצו לשחק, תראי, זה קל. כאילו, שתבין, זה דברים כאלה שאתה מבקש ושואל, וזה לא נראה לך הגיוני, אתה מסתובב בבית כמו מטורף. זה מספיק שהיא נוגעת ומחטטת ומסדרת הארונות, זה מספיק שהיא באה ומתערבת ואומרת, לא לדבר איתם בעברית פה ולא לדבר איתם ככה, והן גרמניות לחלוטין וללללה, כן? אבל מתי שהוא מתעלמים, אני מתעלמת כי אני חיה רגיל. זאת אומרת, אני חיה עם הבנות שלי, עם הבעל שלי, רגיל. הולכים לעבודה, הולכים בית ספר, גנים, עניינים, הכל רגיל. אז ניסינו להתרחק. עברנו למקום קצת יותר רחוק. טעות לחלוטין, אל תעשו את זה, מי שרוצה להתרחק מההורים אין דבר כזה, כן? היא הגיעה, כן? היינו צריכים לחזור סופי שבוע עוד לישון קצת, אתה יודע מה זה? ושהיא באה לביקור, אז לא נשארים איזה חצי שעה להגיד, טוב, אני שותה קפה והולכת. לא, היא באה ממרחק, כן? נתקעים. בסופו של דבר, אחרי המון המון שיחות, אפילו תרפיה, לקחנו ייעוץ זוגי, ועמדתי אותו, אמרתי לו, או שאתה עומד איתי, או שאתה יכול, או שאני הולכת, חוזרת חזרה לישראל. ממש ככה. ואז, כן, השתפרו העניינים,
ועכשיו זה עומד קצת בצורה אחרת, עכשיו היא מחפשת אותי. זאת אומרת, כי הוא נגדה, זה די מוזר, כן? זה משולש כזה ש... הגלגל מסתובב. יש את הקטע של היהודי-נוצרי, כמובן. קודם כל, אני יהודייה היחידה, זאת עובדה. עובדה שאני יהודייה ישראלית יחידה בעיירה הזאת. הדבר השני, שאימא שלו, או שאנשים בגילם, כי הם די מבוגרים, היו נגד, הם סבלו כביכול מהמלחמה שהייתה, שאמריקה הגיעה. הם רק שומעים משהו אמריקאי, הם מתפוצצים. כשהם שומעים שהם יהודים, יש להם גם משהו נגדי, כי הם אומרים ש... או שמה שהיא אמרה לי, עם איזה משפט דפוק אחד דפקה לי, גם היא אמרה לי, כן, היהודים, אתם לוקחים הכל. אתם פשוט כאילו גנבים, ואתם כל מיני הערות מטופשות כאלה, תחזרים מאיפה שבאת, ואיצי גיינר, יש איזה משהו כזה שקוראים לזה צוענים. והם החשיבו את הצוענים כביכול עם היהודים. והיא פשוט החליטה שאני לא יכולה לעמוד בתקנים של גרמניה. זה תמיד היה אצלה. אני לא יכולה להיות ככה נקייה, אני לא יכולה ככה לבשל, אין לי את הסדר שלה, זה לא יסתדר. ותמיד כאילו זה הרגש שאיזושהי אנטישמיות מסוימת, שזה די מוזר להגיד, אבל הייתי נורא אופטימית, ואני עד היום כזאת, זה לא... אני איכשהו מעבירה, אני מסננת, אני אומרת מה חשוב לי ומה חשוב לי לא. אבל התהליך הזה בעצם של להרגיש יהודייה, וזה די מוזר, בחיים לא הרגשתי יהודייה, כן? וזה מה שדי סיבך אותי קצת. במיוחד שאני גרה בגרמניה בעיירה קתולית לחלוטין, אין דבר כזה. הבנות שלי נכנסו לגן של קתולי. הן לומדות בשיעור תנ"ך, מה זה תנ"ך? כאילו, יש עוד את האפנגלי או את הקתולי. אני איכשהו הכנסתי אותם לאפנגלי, כאילו רציתי להוציא אותם מהמסגרת הנורמלית של בית ספר. מי שמכיר אותי היום בגרמניה יגיד, מה, עומרית, עברת את זה? כן, אולי היו כאלה שכן הכירו. החברים הטובים כמובן ידעו את התגובה. שאמרה לי אפילו ביום הולדת שלי, שאת זה אני בחיים לא אשכח. חבר שלנו הגיע, הוא התאהב במקסיקנית. והוא התחיל לסיפר את העניין הזה. היא קמה ביום הולדת שלי, קמה, ואמרה, מה, אתה כזה טיפש כמו הבן שלי, אתה לא יכול למצוא מישהו אחר, מישהי אחרת שמתאימה לך בגרמניה? מה, אין בנות? שתבין, כאילו, אוקיי. שתבין, היה דממה כזאתי, נכנסתי עכשיו למטבח עם חברה שלי, ואני אומרת כאילו, אוקיי, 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 מה עושים? איך מעיפים את האישה הזאת? כן, ואז הבאנו לה בכוונה, אני בחיים לא אשכח את זה, כמעט ירקתי לה לך. הבאנו לה עוגה שהכנו את זה מוכן. אתה מכיר את העוגות המוכנות האלה? והיא נגד, נגד לחלוטין. שוורצוולד קוראים לזה, כן? העוגה ממש של עם קרמים ושחור לבן, עם דובדובנים, עניינים. והיא מתה על זה, את זה מכינה כמעט כל יום שבת. אמרתי, טוב, הנה, בבקשה, הכנו. הבאתי לה כזאת פרוסה. ופתאום היא אמרה, איזה טעים. אמרתי, יו, הצבועה, האישה הזאת. אז האישה הזאת פשוט מטורפת. כאילו, מה זה מטורפת? יו, אימא, זה לטלוויזיה. אני אומרת, אוקיי, האישה הזאת היא כזאת, אי אפשר לשנות אותה. והיא חמותי, אני אוהבת אותה בצורה אחת, שהיא סבתא טובה לבנות. אני אוהבת אותה שהיא מנסה לתמוך בהמון דברים, אולי איתי לא, אבל היא מנסה בדרכה שלה. ואני החלטתי לחיות, אני החלטתי פשוט להשלים עם זה.